أهلا وسهلا فيكم، مشرفنا حضوركم. بحب أشكر الناس طبعا اللي أجت هون وشرفتنا. هذا دليل قديش الناس بتحب تسمع محاضرات من هاي النوع، قديش في ناس متفتحة فكريا وبتحب تسمع جميع الآراء. بحب أشكر كمان الحركات الشبابية، حراك شباب فينا خير، مجتمعك مسؤوليتك، شباب مبادر، والمجلس المحلي اللي دعمه لهذه الفعالية. نبدأ تاريخية قصيرة عن البروفيسور إيلان بابي. إيلان بابي هو مؤرخ ومحاضر في العلوم السياسية وأحد المبادرين لحركة المقاطعة BDS في إسرائيل وفرض عقوبات ضدها. هو خريج الجامعة العبرية في القدس وحاصل على شهادة الدكتوراه في العلوم السياسية من جامعة أكسفورد عام 84. كان محاضراً لتاريخ الشرق الأوسط وقسم العلوم السياسية بجامعة حيفا ما بين السنين 84 حتى 2006. قام بتأسيس وإدارة معهد الأبحاث في السلام في قبعة حبيبة من 92 حتى 2000. كان مديراً لمركز إيميل توما للدراسات الفلسطينية بحيفا ما بين السنين 2000 حتى 2006. ما بين السنين 2007 و2009 كان مديراً لقسم التاريخ بجامعة كورنوول، واليوم هو مدير مركز للدراسات الأوروبية لتدريس قضية فلسطين بجامعة إكستر في بريطانيا. يعتبر أحد المؤرخين البارزين لتاريخ الشرق الأوسط عامة ولتاريخ فلسطين وإسرائيل خاصة. كشف في كتابه التطهير العرقي لفلسطين الخطة الإسرائيلية المدروسة لنكبة الشعب الفلسطيني عام 1948 مستنداً على أدلة وحقائق تاريخية مثبتة، وهذا كجزء من برنامج واضح ومنهجي للاستيطان اليهودي. إضافة لذلك بيّن إيلان بابي كيف استخدمت الحركة الصهيونية قوتها لإخلاء البلاد من المواطنين العرب وإنكار حق التواجد التاريخي للشعب الفلسطيني. من بعض مؤلفاته فكرة إسرائيل، بيروقراطية الشر، الفلسطينيون المنسيون، وبعضها من الكتب الأخرى. سيطرح بابي اليوم في محاضرته حل الدولة الديمقراطية الواحدة، وهو حل مقترح للصراع العربي الإسرائيلي، كما وسيتحدث حول غزة عبر التاريخ. بعد المحاضرة إن شاء الله راح تستمر حوالي 3/4 الساعة. بعدها راح نطرح نخلي مجال للأسئلة، فرجاء إنه نخلي الأسئلة بعد المحاضرة. شكرا لكم. שוקרן, מרחבה. אני אדבר בעברית, אני מקווה שתסלחו לי. אני מבין ערבית, אלה שמכירים אותי יודעים. אני אשמח לקבל שאלות והערות בערבית. נוח לי לתת את ההרצאה עצמה בעברית, אני מקווה שזה בסדר, לפחות לפי המארגנים. אמרו לי, אני תמיד אשמח להשחיל מילים בערבית אם יהיה צורך. אני רוצה להודות לחבר'ה הצעירים שהזמינו אותי. זה כבר אירוע שני שלי בארץ שמאורגן על ידי קבוצת צעירים מכפרים מסוימים, תנועה חשובה, עממית, שנותנת לנו תקווה לעתיד, שאפשר לעשות פעילות ציבורית, חברתית ופוליטית חדשה, עם חשיבה יצירתית ועם, ככה אנחנו כולנו מקווים, עם רעיונות חדשים לבעיות ישנות שלא נפתרות כמו שאנחנו יודעים. מה שאני אבקש לעשות היום, ואני מאוד מקווה שיהיה לנו גם דיון ער בנושא הזה, הוא לתת איזשהו מבט היסטורי על ישראל והשטחים מ-1964 בערך עד היום, כולל האירועים האחרונים בעזה, בניסיון להסביר בצורה אחרת קצת את נושא הסכסוך, את המקום של ישראל בסכסוך, את המקום של הפלסטינים בסכסוך, מתוך מגמה להסביר שבעצם אל מול המציאות הזו שאותה אני אתאר, הדרך היחידה לצעוד קדימה למען פתרון טוב יותר וצודק יותר הוא דרך המדינה האחת והדמוקרטית. אבל אני רוצה לקשור את הרעיון של הפתרון של המדינה הדמוקרטית להיסטוריה, והפעם אני אתחיל אותה ב-1964.
אני בכל הרצאה מתחיל בשנה אחרת, כי אחרת אני משתעמם. אז אני החלטתי שבערערה 1964 זו שנה טובה להתחיל את ההיסטוריה. אבל זה לא באמת הרצאה בהיסטוריה. כל מה שקרה ב-1964 עדיין קורה ב-2014. כל מה שקרה ב-1948 עדיין קורה לנו היום. אנחנו לא חיים במדינה או ארץ שבה באמת איזשהו פרק היסטורי הגיע לסיום. אנחנו חלק מאותו פרק היסטורי שהתחיל אולי ב-1948, אבל הוא לא נגמר ב-2014. והוא מתחיל, גם במקרה הזה, אפילו אם מתחילים ב-1964, יש לו נגיעה לאירועים של 1948. כמו שאתם יודעים, כתוצאה מהאירועים ב-1948, ישראל הפכה להיות, או התנועה הציונית הצליחה להקים מדינה יהודית על בערך 80% משטח פלסטין ההיסטורי, והשאירה מחוץ למדינה היהודית שני חלקים של פלסטין. את רצועת עזה, שישראל בעצם המציאה ב-1948, כדי שיהיה לה לאן לדחוף את הפלסטינים שגרו בצפון הנגב וברצועת החוף עד ליפו, כולל ביפו. לא הייתה רצועת עזה ב-1948. אף אחד לא דיבר על עזה כקטר עזה. לא היה כזה דבר. רצועת עזה הומצאה על ידי ישראל. הם יצרו מלבן, אתם יכולים לראות את רצועת עזה. זה מלבן שנועד להיות מחנה פליטים אחד גדול. כי ישראל לא רצתה שישארו ערבים או פלסטינים באזור יפו ודרומה מיפו עד לאזור אשקלון של היום ובצפון הנגב, כל היישובים. בסך הכל גרו 250,000 פלסטינים באזורים האלה, וכמעט כולם גורשו על ידי ישראל לתוך רצועת עזה שישראל יצרה, ומצרים, צריך להגיד, הסכימה לקבל, לא כחלק ממצרים, המצרים אף פעם לא סיפחו את רצועת עזה, הם הסכימו להטיל ממשל צבאי על רצועת עזה, ובעצם לקחת אחריות חלקית על הפליטים ברצועת עזה, יחד עם גוף חדש שהוקם ב-1949, אונר"א, גוף מיוחד של האו"ם שנועד לטפל בפליטים עד שיהיה פתרון פוליטי. החלק השני שישראל, מנקודת מבט ציונית, ויתרה עליו ב-1948, גם אז לא נקרא כמו שהוא נקרא היום, הוא הגדה המערבית. אף אחד לא ידע על הגדה המערבית ב-1948. הגדה המערבית זו המצאה של ישראל והממלכה ההאשמית בירדן. זה תוצאה של הסכם סודי, היום הוא כבר לא סודי כי אנחנו יודעים אותו, הסכם סודי בין ירדן לתנועה הציונית, ערב מלחמת 1948, שבתמורה לפעולה ירדנית מצומצמת אל מול המדינה היהודית, ירדן תוכל להתרחב אל תוך פלסטין ולקחת חלק שהתנועה הציונית חשבה אז ב-1948 שהיא יכולה להתקיים בלעדיו. החלק הזה נקרא הגדה המערבית. אתם בוודאי מכירים את ההיסטוריה של ערערה אולי יותר טוב ממני, אני מקווה. אתם יודעים שאתם הייתם ב-48 חלק מהגדה המערבית, וישראל החליטה שהיא רוצה את הכביש בין עפולה לחדרה, והיא דרשה מירדן לוותר על ואדי ערה ולתת אותו למדינת ישראל. בהתחלה הירדנים סירבו, ישראל איימה בפעולה צבאית, ואז הירדנים הסכימו להעביר את ואדי ערה על תושביו למדינת ישראל, ובקיץ 1949 תושבי ואדי ערה הפכו להיות אזרחים במדינת ישראל תחת הממשל הצבאי שהיה אז. מ-1949 עד 1963
הייתה קבוצה מאוד משמעותית בציבור הישראלי של קציני צבא, אנשי ציבור, סופרים, משוררים, שראו את ההחלטה לתת את מה שהפך להיות הגדה המערבית לירדן כטעות היסטורית ואסטרטגית מדרגה ראשונה. הם היו לובי, הם היו קבוצת לחץ שהתחילה לעבוד כבר ב-1949 על הממשלה ועל הצבא בישראל. הם טענו שתי טענות. אחת היא שאי אפשר להקים מדינה יהודית מבלי לשלוט על חברון, שכם, בית לחם וכל ירושלים, וטענה צבאית, אסטרטגית, שאם נהר הירדן לא יהיה הגבול בין מדינת ישראל לעולם הערבי, מדינת ישראל תהיה בסכנה מתמדת. הם נהגו לקרוא, ואתם מכירים את זה אולי מדבריו של אבא אבן, מי שהיה שר החוץ הראשון של מדינת ישראל, שר החוץ השני, של מדינת ישראל, אולי אפילו השלישי, כבר לא זוכר, לא חשוב, אבל הוא קרא לגבולות האלה של הגדה המערבית, אם ישראל תישאר בתוך הגבולות של 48-49, הוא קרא לזה גבולות אושוויץ. זאת אומרת שמדינת ישראל תהיה בסכנה של שואה שנייה, אם הגדה המערבית לא תהיה חלק ממדינת ישראל. ואני מדבר, אני רוצה להבהיר את זה, אני מדבר על השנים לפני מלחמת יוני 67, לא אחרי יוני 67. אבל אדם אחד מנע מהקבוצה הזו, שהייתה באמת חשובה וחזקה, היה לה מפקדים מאוד חשובים בצבא, היו לה שרים מאוד חשובים בממשלה, כמעט רוב הסופרים והמשוררים ואנשי התרבות תמכו בה. האדם היחידי שמנע מהקבוצה הזו לממש את הרעיון הזה ולהפוך אותו לתוכנית, זאת אומרת, לכבוש בכוח את הגדה המערבית ולספח אותה לירדן, האדם הזה היה דוד בן גוריון. הוא היה ראש ממשלה עד 1963. ולמרות שבעיניי הוא הפושע הגדול ביותר בהיסטוריה הציונית, כי הוא היה אחראי לטיהור האתני, התטהיר אל-ערכי ב-48, זה היה רעיון שלו, הוא היה אחראי על הביצוע שלו, ובכל היסטוריה אחרת אדם כזה היה מועמד לעמוד מול בית דין גבוה לצדק או בית דין בינלאומי לצדק כפושע מלחמה. למרות כל זאת, אני רוצה לציין שהוא מנע את כיבוש הגדה המערבית עד שהוא הסתלק באופן משמעותי מהפוליטיקה הישראלית, שזה קרה ב-1963. וברגע שהוא לא היה בפוליטיקה, הלובי לכבוש את הגדה המערבית כבר יכול היה לפעול בצורה הרבה יותר חופשית. וב-1964 עד 1967 הצבא הישראלי, יחד עם רשויות הביטחון וכל מיני קבוצות אחרות, עובדים על תוכנית שנקראה תוכנית שח"ם. למה תוכנית שח"ם? מפני שמיכאל שח"ם, שעל שמו נקראה התוכנית, היה ב-1964 ראש הממשל הצבאי בישראל. אני לא צריך להגיד לכם שהערבים בישראל היו תחת ממשל צבאי עדיין ב-1964, ובראש הממשל הצבאי תמיד עמד קצין צבא בדרגה של קולונל, של אלוף משנה. והמפקד של כל הממשל הצבאי ב-1964 היה אדם בשם מיכאל שח"ם. אבל ב-1964 ביקשו ממנו לעבור ולנהל קבוצה שתתכנן איך להטיל את הממשל הצבאי על הגדה המערבית ועזה במידה וישראל תכבוש אותה. שני דברים קרו ב-64. אחד, ישראל החליטה שהיא לא צריכה יותר ממשל צבאי על הפלסטינים בישראל. אגב, גם פה בן גוריון היה משמעותי. בן גוריון רצה ממשל צבאי לתמיד, ורק כאשר הוא הסתלק מהפוליטיקה היה אפשר לבטל את הממשל הצבאי. זה מאוד מעניין שהאיש שלחם בו יותר מכולם לביטול הממשל הצבאי היה מנחם בגין. כי בגין טען שהממשל הצבאי הוטל על פי רעיונות שבזמנו הבריטים השתמשו בהם כנגד הקבוצות הפוליטיות שהוא השתייך אליהם בתקופת המנדט, הלח"י והאצ"ל.
בכל מקרה, הממשל הצבאי בישראל מתכונן לעבור מוואדי ערה, מהגליל, מהנקב. הוא מתכונן לעבור אל הגדה המערבית ורצועת עזה 3 שנים לפני שישראל כובשת את הגדה המערבית ורצועת עזה. ישראל לא תכננה ב-64 לכבוש את הגדה המערבית ורצועת עזה, אבל היא התכוננה לאפשרות הזאת. וכמעט בכל שנה, מ-48 עד 67, נוצרה איזו הזדמנות בעיניים של הישראלים שהצדיקה את כיבוש הגדה המערבית ורצועת עזה. הפעם האחרונה, לפני 64, שהייתה הזדמנות כזו, הייתה ב-1960, במה שקרוי בהיסטוריה הישראלית מבצע רותם. מבצע רותם היה חזרה גדולה על מלחמת יוני 67. גמל עבד אל-נאצר הכניס כוחות מצרים לסיני, ישראל הודיעה שהיא הולכת לתקוף את סוריה בשביל להשלים את המפעל של המוביל הארצי, והאו"ם הצליח ב-1960 יחד עם אמריקה לשכנע את שני הצדדים לרדת מהעץ הגבוה שעליו הם טיפסו. אותו דבר קרה במאי-יוני 67, אבל הפעם לא היה אף אחד בישראל שרצה לשכנע את גמל עבד אל-נאצר לרדת מהעץ שהוא טיפס עליו. הם חיכו להזדמנות ההיסטורית. בן גוריון לא היה ראש ממשלה, לא היה מי שיעצור את הקבוצה הפוליטית בישראל שאמרה זו ההזדמנות ההיסטורית לבנות את המדינה היהודית כמו שצריך. עכשיו, למה זה מאוד חשוב? בגלל שרוב הישראלים, אני לא יודע מה איתכם, אני לא יודע על פי איזה סיפור היסטורי אתם חיים, אבל רוב היהודים במדינת ישראל חיים על הסיפור שבששת הימים העולם הערבי רצה להשמיד את מדינת ישראל, מדינת ישראל נאלצה להגן עליה, וכתוצאה מזה שהיא נאלצה להגן עליה, היא מצאה את עצמה יום אחד כובשת את הגדה המערבית ורצועת עזה. זה הסיפור שרוב הישראלים גדלים עליו. אני נותן לכם סיפור אחר. אני נותן לכם סיפור שאומר שהתנועה הציונית, לא בימין הקיצוני, כל התנועה הציונית, הרגישה שבלי חברון, בלי בית לחם, בלי שכם, בלי כל ירושלים, אין הצדקה להקים פה מדינה יהודית, ולזה נוספו כל מיני אנשי צבא צעירים שאולי לא הייתה להם את האידיאולוגיה הזו, ואמרו, וחוץ מזה מבחינה צבאית, לא נצליח אף פעם להגן על המדינה הזו אם הצבא שלנו לא יישב על נהר הירדן. על רצועת עזה, אגב, לא היה הסכמה. רוב הישראלים חשבו, רוב הישראלים שהיה להם כוח להחליט, חשבו שאת רצועת עזה לא כדאי לכבוש. אמרו, אם כבר יצרנו מחנה פליטים גדול ב-48, מה אנחנו צריכים לשלוט על מחנה הפליטים האלה? הזה. אבל הייתי אומר שמלחמת ששת הימים הצליחה להם יותר ממה שהם חשבו אולי. ואז הם גם נכנסו לעזה. ב-1956 הם גם כבשו את עזה, אבל צמחו מאוד לצאת מרצועת עזה. בכל מקרה, ב-10 ביוני 1967 יש לנו את מדינת ישראל הגדולה, שהיא קיימת עד היום. עוד סיפור שמספרים לנו הישראלים, אני לא יודע כמה אתם אוהבים את הסיפור הזה, אבל הסיפור הזה אומר ככה: אחרי שישראל מצאה את עצמה שלא ברצונה כובשת את הגדה המערבית ורצועת עזה, היא הציעה שלום לעולם הערבי. חיכתה, כמו שרבין שהיה רמטכ"ל אז אמר, חיכינו לטלפון מג'מאל עבד אל-נאצר. היה אפילו שיר. אתם כולכם, אתם הכי צעירים, אז אתם לא זוכרים כלום, אבל אז אני צוחק. רבין מחכה לנאצר. רבין, וואלה. אתה אפילו יודע את המנגינה לדעתי, אבל אנחנו לא נעשה פה מופע. היה שיר מאוד פופולרי, רבין מחכה לנאצר. במין כזה, זה גם היה על המלחמה וגם אחר כך מחכה לטלפון. בכל מקרה, הרעיון היה שישראל מחכה להזדמנות לשלום, להחזיר את השטחים שהיא כבשה ב-1967 תמורת שלום. אבל היום אנחנו יודעים שזה שקר מוחלט, לא שקר קטן, זה שקר גדול. אחת הסיבות שאנחנו יודעים את זה, שמדינת ישראל, זה צריך להגיד לזכותה, באיזשהו מקום אולי, עדיין פותחת מסמכים בארכיונים שלה, לפי חוק שהיא מקפידה עליו, שכל 30 שנה פותחים מסמכים
30 שנה אחורה. זאת אומרת, ב-1997 כבר פתחו את המסמכים על 1967. ומסמכים שהם בעלי אופי ביטחוני פותחים 50 שנה אחר כך. אז גם זה הולך ונפתח לנגד עינינו. אבל כל הישיבות של הממשלה במדינת ישראל מ-1967 נגיד עד 1969 פתוחות בפני ההיסטוריון, בפני החוקר. ומה שעולה מהם, עולה מהמסמכים האלה תמונה מאוד חשובה בשבילנו היום. מפני שבמסמכים האלה יושבת, לפי המסמכים האלה יושבת ממשלה, הממשלה הכי קונסנזואלית, עם האיזמה הכי גדול שאי פעם היה בציונות. כולם היו בממשלה הזו של 67. זו הייתה ממשלה מספר 13 של מדינת ישראל. היה שם הימין, היה שם השמאל, היו שם החרדים, היו שם, כמובן, כולם חוץ מפלסטינים, כי בדמוקרטיה היחידה במדינת ישראל, מפלגות פלסטיניות לא יכולות להיות חלק מהממשלה, אבל זה סיפור להרצאה אחרת. מה שחשוב שמבחינה יהודית, ציונית, זו הייתה הממשלה הכי רחבה. והיא קיבלה 3 החלטות מאוד חשובות לחיים שלנו היום. ההחלטה הראשונה אמרה ככה, אנחנו לעולם, וזה כתוב במסמכים בצורה ברורה, אנחנו לעולם לא יכולים להתקיים בלי הגדה המערבית. אני אומר שוב, כשזה מגיע לרצועת עזה זה תמיד פחות ברור. פחות ברור מה רוצים לעשות עם רצועת עזה. אבל אין ספק מה רוצים לעשות עם הגדה המערבית. לעולם לא נעזוב את הגדה המערבית. זו החלטה אחת שלדעתי עד היום שום ממשלה במדינת ישראל לא סטתה ממנה. אין ממשלה בישראל שהחליטה לפי המסמכים, לפי ההחלטות הפנימיות, לא מה שהיא אומרת לציבור או אומרת לעולם הגדול. בהחלטות הברורות מאוד של כל הממשלות הישראליות, מ-1967 עד היום, ההחלטה העקרונית היא אי אפשר להתקיים בלי הגדה המערבית. יש ויכוח על איך לשלוט בגדה המערבית. אין ויכוח אם צריך את הגדה המערבית בתוך מדינת ישראל. החלטה מספר 2, לא פחות חשובה. בממשלה הזו ב-67 ישבו לפחות 5 אנשים שהיו אחראים לטיהור האתני ב-48, לתתיר אל-ערכי ב-48. והם אמרו, רגע, אפשר לקבל את השטח בלי האנשים. זאת אומרת, אפשר לקחת את חברון, את שכם, את בית לחם ולגרש את התושבים. והיה ויכוח מאוד קשה בממשלה, שהציבור הישראלי אגב לא ידע עליו. היה ויכוח מאוד קשה, האם לבצע עוד פעם טיהור אתני, הפעם בגדה המערבית. בסוף הם החליטו נגד. מכל מיני סיבות, אני לא אכנס לכולם, אבל אחת מהם הייתה שהייתה כבר טלוויזיה זרה בארץ. ב-48 לא הייתה טלוויזיה. 2, הם ידעו שהם מגרשים אנשים שכבר גורשו. זאת אומרת, הם מגרשים פליטים שכבר היו פליטים, הם לא היו בטוחים איך הפעם הפלסטינים יגיבו לתוכנית הגירוש, וגם הייתה הרגשה שלגרש שכבר אין מלחמה, זה לא כמו לגרש בזמן שיש מלחמה מבחינת דעת הקהל העולמית. בכל מקרה, השורה התחתונה הייתה לא לגרש. זה לא שישראל לא עסקה בטיהור אתני חלקי, לפחות בין 67 עד היום, של תושבים בגדה המערבית ברצועת עזה. אנחנו במחקרים שלנו ספרנו בערך 400 עד 450 אלף פלסטינים שגורשו מהגדה המערבית ברצועת עזה מ-1967 עד היום. אבל אני מדבר על, כשאני אומר טיהור אתני לא חלקי, אני מתכוון על תוכנית לגרש את כל הפלסטינים בגדה המערבית. זה ירד מהפרק. אז משאירים את השטחים בתוך ישראל ולא מגרשים את התושבים. אז כמובן נשאלת השאלה השלישית. אז מה עושים עם התושבים? ואז אומרים מקבלי ההחלטות העיקריים, כמו משה דיין שהיה שר הביטחון, יגאל אלון שהיה שר החקלאות, וישראל גלילי שהיה שר ההסברה, וגם ראש הממשלה לוי אשכול, הם אומרים, טוב, באופן זמני לא ניתן לתושבים האלה זכויות אזרח. הם לא יהיו אזרחים במדינת ישראל, הם לא יגורשו. אני רוצה להגיד לכם שהם עבדו מאוד קשה למצוא אם יש באיזשהו מקום בעולם הגדרה לאנשים כאלה. לא הצליחו למצוא.
ואז הם אמרו, אוקיי, זה זמני אבל. אז כל פעם שישאלו אותנו למה אין להם זכויות אזרח, או ישאלו אותנו למה השטח לא מוחזר, או לירדנים או לפלסטינים, נגיד שזה זמני. משה דיין כבר ב-1967 אמר, אתם מבינים שזמני אצלנו זה כל החיים. אני לא חושב שכולם חשבו ככה, אבל הוא בוודאי ידע, שהוא יוצר מצב שאפשר להציג אותו בעולם כזמני, אבל הוא יהיה לתמיד. כי לישראל אין בעיה, ככה הייתה התפיסה. לצערי, עד היום זה הוכח כמצליח, אני מקווה שבעתיד הקרוב זה יוכח ככישלון, אבל עד עכשיו מתברר שאפשר להחזיק מיליונים של פלסטינים בלי אזרחות, אפשר להחזיק בשטח ולטעון, אני יום אחד חושב להחזיר אותו, לתת אותו במסגרת שלום, ולעשות הכל כנגד האפשרות שהשטח הזה אי פעם יהפוך למשהו אחר חוץ מאשר חלק ממדינת ישראל, ולהצליח. כמה שנים זה כבר? נדמה לי 47 שנה אנחנו כבר. זה לא רע, 47 שנה מנקודת מבט כזה. והדבר החשוב ביותר, ופה אני מתקשר למדינה אחת, הדבר החשוב ביותר שהם החליטו עליו ב-67, ב-68 וכל שנה עד היום, איך אנחנו מוכרים לעולם את התוכנית הלא אנושית הזאת. מדוע תוכנית לא אנושית? כי הם ידעו שהם הופכים מיליונים של פלסטינים לאסירים בבית סוהר, שקוראים לו הגדה המערבית, בית סוהר אחד, ואסירים בבית סוהר שני שנקרא רצועת עזה, אבל הם צריכים להציג לעולם, ואתם יודעים מה, אפילו לא רק לעולם, אפילו לציבור הישראלי היותר מתון נקרא לזה. הם צריכים להציג את זה כמצב זמני, כחלק מתוכנית שלום, וכחלק ממשהו שלא נוגד את הערכים של דמוקרטיה, זכויות אדם או זכויות אזרח. ופה מגיעה ההחלטה אולי החשובה ביותר של כל הפוליטיקה הישראלית, ממרץ ומפ"ם עד, כבר לא זוכר מי בימין, לא משנה, כל מי שנמצא בימין. עם הרבה תמיכה של חלק מהמנהיגות הפלסטינית, עם תמיכה של המנהיגות הפלסטינית בישראל לפעמים, עם תמיכה של המנהיגות בעולם הערבי לפעמים, עם תמיכה של המנהיגות בעולם כולו, לצערנו הגדול. מה כולם מסכימים עליו? כולם מסכימים לאכול את השקר שישראל מוכרת כאילו זה אמת. השקר הזה שאומר, אנחנו באמת באופן זמני בגדה המערבית, אנחנו מתכננים תהליך של שלום שבסוף יאפשר להקים מדינה פלסטינית בבית סוהר הזה, ותמיד יש איזה תירוץ למה זה לא הולך. פעם התירוץ הוא שאין עם מי לדבר בצד השני. פעם התירוץ הוא שיש מהומות במזרח התיכון כולו. פעם התירוץ הוא שחסרים רק עוד כמה פרטים קטנים על החוזה ואי אפשר לסגור את העסקה. זה באמת לא משנה. זה בכלל לא משנה. מה שחשוב זה הפעולות שישראל עשתה ב-67-68 כדי להבטיח שהמציאות הזו, שהיא מציאות פושעת בכל אמת מידה, שמיליונים של אנשים שיחיו בלי אזרחות, בלי זכויות אדם, בלי זכויות אזרח, לתקופה שמבחינה ישראלית יכולה להמשיך עוד 1000 שנה מבחינתם, כן? היכולת, המחלטה הייתה איך אני מוכר את הפשע הזה, לא רק לא כפשע, אלא כתוכנית שלום, כנדיבות, כוויתור כואב. לא, אני לא צריך להגיד לכם, כשאני מדבר בחוץ לארץ, אני צריך להסביר את הציניות, הם לא מבינים שאני מדבר בציניות, כשאני מדבר על העניין הזה. אבל זה מאוד מאוד חשוב להבין ולזכור שישראל של 1967 מקימה באופן מודע מדינה אחת עם משטר לא דמוקרטי. אין דרך אחרת לקרוא לזה. אם אתה מצליח לנפנף מהראש שלך את כל התעמולה הישראלית, ואתה מצליח לנקות את הראש מכל השטויות שהכניסו לך, ואתה רואה את המציאות כמו שהיא, אתה מבין שישראל ב-1967 השלימה את התיאור האתני של 48. השלימה את הנכבה ב-67. כי הנכבה מבחינתה של ישראל, לא מבחינת הפלסטינים. הם ידעו שבמציאות אתה לא באמת יכול לגרש את כל הפלסטינים. אתה לא יכול, אתה רוצה, אבל אתה לא יכול. הם ידעו שבמציאות
כל פעם מתרחש משהו אחר שיכול לא לתת לך להשלים את הרעיון שיהיה לך מדינה יהודית בלי אף ערבי בתוכה, כחלק מהחלום הציוני. הם לא היו מטומטמים, הם היו אנשים עם ראייה פוליטית. אבל אתה יכול להגיע קרוב לרעיון הזה. תראו את התקופה 48 עד 67. ישראל לא הצליחה, לא בגלל שהיא לא רצתה, היא לא הצליחה. זה חשוב להגיד לפלסטינים בישראל. ישראל לא הצליחה לגרש את כל הפלסטינים. לא בגלל שהיא לא רצתה, אני מדגיש את העניין הזה. העובדה שאתם פה, והעובדה שיש לכם יש לנו חברים בסכנין, ויש לנו חברים בעכו, ויש לנו חברים בנצרת, זה בגלל שהם הצליחו להישאר, לא בגלל שהם שיתפו פעולה. זה מאוד חשוב להגיד. התוכנית הישראלית הייתה לסלק את כולם, אבל הם נשארו. לקח הרבה זמן לעולם הערבי להבין שהסומוד הזה הוא לא פחות חזק מהמוקאוומה. זה אנחנו מכירים את ההיסטוריה הלא קלה בהתחלת הדרך. אז זה חשוב להגיד את זה. אבל ישראל אמרה, בסדר, אז יישארו כמה פלסטינים בתוך המדינה היהודית. בן גוריון אמר, לא, זה מפחיד אותי, נטיל עליהם ממשל צבאי. ואז הוא אמר, בסדר, אז יש לנו דמוקרטיה ישראלית, יהודית, עם ממשל צבאי. אין באף מקום בעולם דמוקרטיה ש20% מהתושבים שלה תחת שלטון צבאי, אין כזה דבר. אבל ישראל בעולם הסתובבה כדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, כולם קיבלו פרסים על הדמוקרטיה, על זכויות אדם, זכויות אזרח. ב-67 נוצרה בעיה חדשה. ישראל הציונית קיבלה את השטח שהיא חשבה שבלעדיו היא לא יכולה להתקיים, הבינה שהיא לא יכולה לעשות טיהור אתני לתושבים בשטח הזה, אז היא יצרה תוכנית חלופית לממשל הצבאי בישראל. העבירה את הממשל הצבאי מישראל לגדה המערבית ברצועת עזה. אגב, אותם אנשים ששלטו פה בממשל הצבאי עברו לתוך הממשל הצבאי, ועשתה את אותה תוכנית שהיא עשתה בגליל ובנגב. עוד הרבה לפני גוש אמונים, לפני כל הסיפור של המתנחלים, הממשלה הישראלית החליטה ליישב יהודים בכל חלק שלא ישבו בו פלסטינים.